אילת, ינואר, לא אקלים פשוט, מאוד מאוד קר. הטיפ שלי הוא באמת למרוח את הגוף ואת החלקים החשובים, כמו הבטן, שרפת, וקצת באזור הרגליים בשמן תינוקות, לחמם את זה טוב טוב, וכמובן, כמובן, להישאר חמים עד קו הזינוק. ביציאה מהמים מאוד חשוב שהחליפה תרד בצורה הכי אפקטיבית שאפשר, לבדוק שהשעון באמת יושב טוב על היד, לא רופף מדי ולא צפוף מדי, ולמרוח וזלין או שמן תינוקות יגרום לחליפה לרדת מהר. הכל לא קורה כאן ועכשיו, התחרות היא מרחק ארוך. אם אתה לא עובד לפי הוואטים שאתה מראש תכננת אותם, אז אתה מהר מאוד יכול למצוא את עצמך במצב שאין לך אנרגיה. ולהגיע לריצה בסוף במצב שאין לך אנרגיה, זה מצב שהוא די רע. יש באמת אלפי זוגות אופניים בשטח, גם יום לפני וגם בבוקר התחרות. להבין כניסות, יציאות ולדעת טוב טוב איפה האופניים שלך, למצוא נקודת ציון. שהיא לאו דווקא אופניים של מישהו אחר, כי הן עלולות לא להיות שם. יותר משהו מוחשי שנמצא באזור, ולהשתמש בו לדעת איפה האופניים. הרצועה צ'יפ שאנחנו בעצם מקבלים איתנו בערכה, הוא לא באמת הרצועה הכי אידיאלית. יכולים אולי לשרוט אותך וקצת לעשות לך שפשופים, במיוחד בתחרות כזאת ארוכה כמו האיסראמן, במיוחד עם המלח והיובש שיש באילת. הטיפ שלי הוא באמת לסובב את הצ'יפ באיזולירבן, לא חזק מדי, אבל גם לא רופף מדי. גם פתרון טוב הוא ללכת לאקספו, לראות אם יש רצועה לצ'יפ חדשה, מרופדת יותר, עם סקוטש יותר איכותי, שתוכל ליצור לנו הרבה יותר נעימות ברגל. מאוד חשוב לשמור על החום גוף עד השנייה האחרונה, לפני שנכנסים למים. אני ממליצה לבוא עם גרביים ישנות, להשאיר אותם ממש עד הרגע האחרון על הרגליים, והצוות של שוונג ידאג לקחת אותם בדיוק לפני הזינוק, ככה שתוכלו להיות מוכנים. אני רועי זוארץ, אלוף ישראל בטריאטלון, אילתי, נפגש באיסראמן. אני שחר סגיב, מתאמן למשחקים האולימפיים בטוקיו 2020, נראה אתכם באיסראמן. אני רז פורדסו, אלופת ישראל בטריאטלון, נתראה באיסראמן.